אילנית חינת הזהב. אהלן לבשליק. אני ג'ית לפיישן אנדקום, ג'ית מלישראל. אני תנחדם נגפה 15 שנים. תנסרום נקום פלפס לסלעה ולמריה וכלשי. ולטובת ולחזר. ותנחית ולכפתנין. ותנעמלו לחינה. פחלקום מעל גטו, מעל מופלטה וספינג'. ולחפלה וכלשי. ותנחבקום בג'ף בג'ף. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتأكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.